ברוכים הבאים לחלק הבא של סדרת השיעורים שלנו על ההגדת של פסח לדור ודור. דיברנו על השתתפות משה רבינו, דוד המלך, תנאים והמוראים. עסקנו בשני השיעורים הראשונים שלנו בתרבות מצרים והמקרא, והתובנות להגדה של פסח בלוח השנה, מבנה של חגי ישראל. עכשיו אנחנו לוקחים למעשה חלק ראשון, יש כמה וכמה פרשיות שמופיעות, שקשורות להגדה של פסח, פרשת ביקורים, עשר מכות, קריאת הלל, וארבעת הבנים תופסים מקום מאוד מרכזי, בעיקר במדרש על ארבעת הבנים, ואני רוצה דווקא להביא אותם בהקשר הזה, כפי שנראה בהמשך. המדרש הזה הוא אולי המדרש המפורסם ביותר מכל המקורות של ספרות המדרש והאגדה, מהאגדה של, בזכות האגדה של פסח. הוא מופיע גם בהגדה, בדומה למה שמופיע במחילתא. יש מסורת אחרת בירושלמי, עם הבדלים קטנים, אבל משמעותיים ביותר, שתמצאו על כך חומר רב באתר, מה ההבדלים, ויש הרבה מה לדרוש על ארבעת הבנים ועל המשמעות שלהם, המסר החינוכית שלהם, כנגד ארבעה בנים דיברה התורה. אני רוצה לעסוק במדרש הזה לפי אחד מגדולי הפרשנים בתולדות עם ישראל, שעל המדרש הזה, ובצורה קצת יצירתית, לחזור בעצם למשה רבינו. מה משה רבינו חשבת שחזרת ארבע על ארבע פסוקים שונים, ארבע פרשיות שונות, כדי לדבר על הבנים, כי היא שלחה בנך מחר. ואני מתנתק עכשיו מההסברים למדרש, ואני חוזר לארבעת הבנים לפי המקור, לפני שעשו מהפסוקים האלה את המדרש, שזה מדרש חזל. אני רוצה להבין את משה רבינו, מה עלה בדעתך, מה הייתה הרוח של התורה, להסביר ארבע פנים, תדעו לך, הדור ישאל, הדור יבקש, צריכים להסביר לדור. ואני חושב שזו תובנה מאוד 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 מעניינת ומקורית, במובן המלא, מקורית. המקור של המדרש זה הפסוקים בתורה של משה רבינו. אז בואו נשכח שנייה את המדרש ונתרכז רק שיעור תורה, למה משה רבינו מדבר בארבע פרשיות שונות בתורה על חינוך הדור. והנושא מזכיר כמובן את מאמר הדור של מרן הרב קוק בתחילת המאה ה-20, שהוא התבונן בדור, איפה עומד הדור בזמנו ובשעתו, שיבת ציון, על תקופת המאה ה-20 בארץ ישראל. אנחנו עוסקים ביציאת מצרים ומשה רבינו, והוא מדבר על הדור, הוא מדבר איך לחנך ילד. וארבע פעמים התורה מספרת, תחשוב על הילד, תחנך את הדור. זאת תובנה מרתקת, שאני רוצה עכשיו להתרכז, וזה דף בפני עצמה, דף בפני עצמו, ואני רוצה לראות באיזה שלב, איפה נאמר המסר לכל ילד. משה רבינו ידע לדבר על הדור שלו. גדול משה רבינו, מנהיג של עם ישראל, שנתן לנו את התורה, הוא חינך והביא את התורה מהר סיני לעם ישראל, הוא ידע לדבר אל העם. והנה, בואו נראה את ארבעת הפסוקים, ונעבור בשיעור תורה, באיזה שלבים משה מחנך את הדור, עם איזה מסרים, עם איזה תכנים, ואיך זה משתלב עם הפרשיות הקודמות. לדעתי זו תובנה מבריקה, להבין את רוח החינוך של תורת ישראל במובן הרחב ביותר. והנה בספר שמות, כשעם ישראל במצרים, ערב יציאת, לפני יציאתם, נאמר בתורה שמות י"ב, והיה כי תבואו אל הארץ אשר השם ייתן לכם כאשר דיבר, ושמרתם את העבודה הזאת. במצרים, אבל תבואו לארץ ישראל. מה יהיה בארץ ישראל? והיה כי אמרו אליכם בניכם, מה העבודה הזאת לכם עכשיו? ואמרתם, זבח פסח הוא להשם. אשר פסח על בתי בני ישראל במצרים, בנוקפו את מצרים, ואת בתינו הציל, ויקוד העם, וישתחו. וילכו ויעשו בני ישראל, כאשר ציווה השם את משה ואהרון, כן עשו. הפרשה הזאת נאמרת במצרים, כשהם נמצאים במצרים, בבית עבדים, ומשה פונה אליהם, ושמרתם את העבודה הזאת. המצווה נקראת עבודה, כי בבית עבדים, עבדים מבינים שמדברים עליהם ציווי תעבוד. לכן הניסוח כאן הוא עבודה.
הילד אומר, הוא לא שואל, הוא לא מתעניין, הוא לא מתלהב, אין פה הרבה סקרנות, הוא אומר, והיה כי אמרו עליכם בניכם, מה העבודה הזאת לכם? למה אתם עושים את העבודה? אי אפשר לגנות את הבן שקורא לזה עבודה, כי הפסוק הקודם אומר, ושמרתם את העבודה הזאת. ממילא זה מתבקש ככה. ואומרים לו, כשם שהוא אומר, והיה כי אמרו, ככה גם ההורה מסביר להם, ואמרתם זבח פסח להשם. ומה החוויה? היינו במצרים, השם פסח על בתי בני ישראל, והוא היקה את כל בתי מצרים במכת בכורות, ואת בתינו הציל, וזו הצלה גדולה במצרים, בזמנו ובשעתו ערב יציאתם. בסוף הפרק נאמר בשמות, ויהי בעצם היום הזה, הוציא השם את בני ישראל מארץ מצרים על צבאותם. ומהפרשה אחר כך, הפרק הבא, פרק י"ח בפסוק ח', אומר, היהודי יצא ממצרים, והוא לא שואל, הילד לא שואל, והאבא לא מסביר בזמנו, אלא תוך כדי היציאה, החוויה, הגאולה האישית שלו, נשאר הציווי, והגדת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. אני יצאתי במצרים, זה המסר, יצאתי משם, הייתי שם, ברוך השם, אני בחוץ. אבל אין פה תוכן של מצוות שמפרטים אותה, מה בדיוק היה. יצאת, בזמן היציאה ניצלת, זה לא זמן לדיבור, זה לא זמן לשיעורים, זה לא חוויה חינוכית, צא וזהו. כמה פסוקים אחר כך, באותו פרק בספר שמות, נאמר, תדעו לכם, האירוע הזה שכרגע עבר עליכם, הוא ייכנס לספרי ההיסטוריה של תולדות עם ישראל. והיה כי ישלחה בנך מחר למור, מה זאת? ואמרת אליו, בחוזק יד הוציאנו השם ממצרים מבית עבדים. ויהי כי ישלח פרעה לשלחנו, ויהרוג השם כל בחור בארץ מצרים מבחור אדם עד בחור בהמה. על כן אני זובח להשם כל פתע רחם, הזכרים וכל בחור בנה יפדה, והיה לאות על ידך, על ידך ולתותפות בין עיניך, כי בחוזק יד הוציאנו השם ממצרים. הנה, חושבים על התהליך הזה של מציאת מצרים, יש לזה משמעות לשעתו ולדורות, ומחר עוד ידובר על האירוע הזה. איך אתה מתרגם את האירוע הזה שעברת עליו היום, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים? איך תעביר את המסורת לדורות הבאים? אומרת התורה, תספר את הסיפור. יש מצוות בחור אדם, בחור בהמה. יש קורבן לכך, אני זובח להשם. ויש מצוות תפילין כביטוי ליד חזקה וזרוע נטויה, שאנחנו לוקחים את המצווה הזאת ומתרגמים את זה. מה שואל הילד? הוא שואל מה זאת. זה בעצם השאלה של הילד במצרים, אשר שאל מה העבודה הזאת לכם, אבל הילד בפרק י"ג הוא ידע למתן את זה. לא עבודה הוא קורא לזה, אלא שאלת תם, מה זאת? ולא לכם ולא לו, אלא הוא אומר בצורה מאוד כללית, אני רוצה להבין לאבא, כי זה בדיוק המסר של התורה. זה מיד אחרי היציאה, אומרת התורה, והיה כי היא שלחה בנך מחר למור. בספר דברים, אחרי שעם ישראל היו 40 שנה במדבר, נאמר עוד פעם, בחזרה ערב כניסתם לארץ ישראל, חוזרת הפרשה בניסוח דומה, אבל עם תוכן הרבה יותר עשיר, והרבה יותר משמעותי מאשר הפרשות הקודמות על פתר רחם ותפילין בלבד. כך הפרשה בספר דברים. כי שאלך בנך מחר לאמור, בדיוק אותו פתיח כמו שמות י"ג, מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה השם אלוקינו אתכם. ואמרת לבנך, ועכשיו הוא מפרט עדות, חוקים, משפטים, הוא מבין שיש כאן ציווי. אמנם הציווי קיים, אבל הוא עוד לא בפנים, אז הוא אומר, אלוקינו, אני גם קשור לזה, אני מקבל את עול מלכותו, אבל הוא ציווה אתכם. בספר דברים מדובר על הדור החדש, שהוא מקבל אותו כאלוקינו, אבל הציווי היה לפני 40 שנה, לדור הקודם. והנה המצווה היא, ואמרת לבנך, ואתה מספר לו את כל הסיפור ההיסטורי, עבדים היינו לפרעה במצרים, ויוצאנו השם מצרים ביד חזקה.
ויתן השם אותות ומופתים גדולים ורעים במצרים בפרעה ובכל ביתו לעינינו. זה היה המכה למצרים. ומה קרה לנו ואותנו הוציא משם למען אביא אותם ולתת לנו את הארץ שנשבע לאבותינו. זה לא רק יציאה משם, זה כניסה שנוכל להיכנס לארץ ישראל, הארץ המובטחת לאבות. ויצוונו השם לעשות את כל החוקים האלה, לירא את השם אלוקינו לטוב לנו כל הימים לחיותינו כיום הזה. וצדקה תהיה לנו כי נשמור לעשות את כל המצווה הזאת לפני השם אלוקינו, כאשר ציוונו מתן תורה מושלם יש פה, לכל התורה לקראת הכניסה לארץ ישראל. אז מה יוצא? שבעצם ארבעת הבנים הם חלק של חינוך, תהליך חינוכי, איך שמשה רבינו חינך את עם ישראל לאורך 40 שנה. הילד הראשון במצרים, ואני מסכם את זה פה בתרשים, הוא בבחינת רשע, אבל משה לא קורא לו רשע. משה מחנך, אין ילד רשע, בכל דור מחנכים. ובזמן יציאה אין זמן לדיבורים, הוא בבחינת שאינו יודע לשאול כלשון חז"ל. בהליכה במדבר הוא תם, הוא צריך ללמוד 40 שנה במדבר. אחרי 40 שנה הוא למד את כל התורה וערב כניסה לארץ ישראל, הוא חכם. זה פשוטו של מקרא בפסוקים שהמדרש נעזר בהם כדי לדרוש את מדרש ארבעת הבנים. וזו פרשה עם תובנה חינוכית יוצאת מן הכלל שמשה מחנך את הדור. מאמר הדור של משה רבינו הוא, אני מחנך אותם ממצרים לעסוק בעבודה ולצאת כי הוא הציל אותנו. עוברים בהצלה, אין עומר ואין דברים, רוץ. במדבר הילד הוא תם והוא צריך ללמוד. נכנסים לארץ ישראל, הוא למד חוכמה, הוא קנה חוכמה, והוא בונה את ארץ ישראל לקראת קיום מצוות. זכיתי לספר את זה לרב דוקטור דני טרופר, והוא סיפר לי סיפור מאוד מאוד, דרוש מאוד מאוד יפה, שאם כי זה לא קשור ישירות לאיך שהסברתי את ארבעת הבנים לפי המקור של משה רבינו, הרי ההסבר הזה הוא בכוחו לסבר את האוזן, ולכן אני הבאתי פה את הניסוח כפי שרב דני טרופר כתב לי את זה בכתב. כך הוא כותב, שמעתי דרשה זו בארצות הברית לפני 55 שנה. ארבעת הבנים מייצגים ארבעה דורות של יהודי אמריקה במאה ה-20. הבן החכם הוא הדור הראשון שהגיע מאירופה לארצות הברית. המהגר ממזרח אירופה עוד למד בחדר, גדל בבית שומר מצווה ויודע ספר, הוא מגיע לסדר ושואל מה עדות החוקים והמשפטים. מה שמעניין אותו הוא שמירת מצוות לכל פרטיה ולכל דקדוקיה. הבן הבא הוא הבן הרשע. זה הדור השני. בנו כבר מדבר אנגלית, מתערב בתוך תרבות ארצות הברית, הוא מורד נגד הדברים הישנים של בית אבא, הוא בא לסדר של אבא ושואל, מה העבודה הזאת לכם? שמירת המצוות שייך לאירופה, לעבר. אנו במקום חדש ולא צריכים את כל המצוות. הדור השלישי זה התם. הנכד מגיע לסדר של סבא כשלא קיבל חינוך יהודי, והוא קצת מבולבל מכל מה שקורה ושואל, מה זאת? והנה הדור הרביעי הוא שאינו יודע לשאול. סבא נפטר. הוא התבלבל, הוא התבולל לגמרי, ואין אפילו על מה לשאול. הוא כבר לא יודע לשאול. ואם כן, ההסבר הזה ששמעתי מהרב טרופר, שזה מתאר את אירופה בתחילת המאה ה-20, שהמהגרים הגיעו ממזרח אירופה לאמריקה, הרי זו מתאר הידרדרות והתבוללות, מחכם, רשע, תם, עד שאינו יודע לשאול. עכשיו בואו נחזור להבין כמה שמשה רבינו יודע לחנך. הוא יודע להוציא אותם ממצרים דרך המדבר לארץ ישראל, אבל אין כאן רק מסלול טופוגרפי, גיאוגרפי, יש כאן מסלול חינוכי. מדור משועבד שיודע עבדות בבית עבדים ומדברים איתו על מה העבודה הזאת לכם. לדור שיוצא שאין זמן לדבר כי הם עסוקים בגאולה ובכל הצרות. לדור שהולך במדבר והוא תם עד שהוא בא לקראת ארץ ישראל והוא חכם ויודע את כל העדות, החוקים והמשפטים אשר ציווה השם אלוקינו אתכם. ואם כן, יש פה תהליך מושלם בהגדה של פסח בתולדות החינוך היהודי
מפי משה רבנו, מודגם ומומחש על ידי ארבעת הבנים, אשר שימשו מאוחר יותר למדרש ארבעת הבנים. אני מקווה שהדברים האלה ברורים, באתר יש על זה מאמר מסודר. תודה רבה להקשבה וחג שמח.